לפני שנראה טבלה מעניינת, אליהו יבשר שיסודה בממצא של השם המלוכה, אבל תראו שהרבה תוספות מצאנו שמוסיפים הרבה לחשיבות הטבלה. כל הפסוק המפורסם במלאכי פרק ג' פסוק, פסוקים כבגלת כבדינה שאומרים, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, פן אבו והקיתי את הארץ חרם. מלאכי פרק ג' כב ג' גב ד'. אם כן, התקווה, הבטחה, שהשם שלחנו את אליהו הנביא לפני ביום השם הגדול והנורא, ואליהו ישיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, פן אבו והקיתי את הארץ חרם. מה זה מרמז? שאם לא יעשו תשובה, אז השם יכה את הארץ חרם. אולי זה הקורונה, מי יודע. בכל זאת, המציאות היא שיש פה הבטחה שלפני יום השם הגדול, הקדוש ברוך הוא ישיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. וזו התקווה לימינו, לזמננו. אם כן נראה את הטבלה המעניינת ביותר, כפי שתראו, והחשובה ביותר. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? הממצא של כי לשם המלוכה, אליהו יבשר, מינימלי בתורה, זה מופיע עוד פעם, אבל זה המינימלי. יחד עם זה, הם עשו בצורה מאוד מעניינת את אליהו עם משיח, כיוון שיבואו ביחד. והמעניין זה, שמופיע פה בן ישי, דילוג די קטן, זה המשיח, משיח בן ישי. כל דבר, דעתנו חשוב ביותר שהם לא מצאו, אולי לא חיפשו, בגלל שאני כל פעם בטבלאות שקשורות לגאולה ומשיח מחפש עם... התשובה נמצאת, מינימלי בכל התורה כולה מופיע בתשובה, כן, בתשובה, לא יומן, זה מינימלי בכל התורה, ואליהו יבשר זה מינימלי, צריך לחשוב על התופעה הזאת שזה רחוק מלהיות מקרי, כן? לא צריך פה מתמטיקאי, סטטיסטיקאי שיגיד לכם, אלא פשוט ה-common sense אומר שאם אליהו יבשר מינימלי, מופיע מינימלי בתשובה, אז כנראה שמרמד באמת שצריך את התשובה, צריך וישיב לאבות על בנים ולב בנים על אבותם. ומה עוד יש בתשובה, בטבלה הזאת? צריך, חיפשנו את תשע"פ. אמנם אתם רואים פה את ה-תשע"פ, בדילוג די גדול, אבל המציאות היא שבהמשך הדברים מופיע ב-תשע"פ, שעוסק בזה יותר משמעותי, מופיע פה גאולה שמחסה את המשיח ואליהו, כיוון הגאולה, לזה אנחנו מצפים. אבל מה שאפשר להגיד המעניין ביותר זה המיקום שזה מופיע, וזה שמנו לב שהפסח מופיע פה פעמיים למעשה, דבר ראשון, כחוקת הפסח, כמשפטו, כן יעשה, כמדובר על גר, חוקה אחת יהיה לכם ולגר, לאזרח הארץ. בכל זאת, הפסח מופיע, וכמובן שמדברים על אליהו, וכמובן עם הפסח. והנה עוד פסוק שמביא את הפסח פה, אתם רואים פה, בחודש הראשון, ב-15 יום לחודש הראשון, ממחת הפסח יצאו בני ישראל ביד רמה, יציאת מצרים, ממש המקום המתאים ביותר. אם כן, טבלה חשובה, משמעותית ואקטואלית לימינו אלו, פסח הזה, אולי באמת נזכה לעשות תשובה שלמה, ואז יבוא אליהו ויבשר לנו את הגאולה. דרך אגב, מופיע פה גם פסוק תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים. באמת ידוע, כתוב בספרים, הבאנו בהגדה באמת, שביאור חמץ, יש בו רמז ברור גם במחיית המלאק. יכול להיות, המלאק שבלב, זה מה שצריך לבאר, יצא הרע.
יכול להיות תופעה מאוד מעניינת, כפי שאמרנו שיש לנו את בתשובה עם אליה יבשר מינימלי, כשמשיח ואליה מופיעים בהגבלה. אם כן, ייתן השם באמת שנזכה כבר לגאולה השלמה, והשם לא יעקר אותנו בקורונה. כן, טבלה מעניינת, כפי שאמרנו, ואקטואלית מאוד לימים אלה.